אני חושב שכשאנחנו מתעסקים במפעל כזה כמו בליגת אלופות, דיברנו על זה לפני המשחק הקודם, כל קבוצה היא קבוצה טובה, למעט קבוצות שהן חובבנים. ראינו אחרי שניצחנו את בורץ 5-1, כולם קלו ראש, וראינו במשחק השני בבורץ כמה הם טובים והם לחצו אותנו ולא אפשרו לנו לשחק. הפסדנו את המשחק הזה, בסכומו של דבר עברנו. כך צריך להתייחס לאלופת סלובניה, מריבור קבוצה מצוינת עם עבר גדול מאוד, קבוצה די דומה לשלנו, כשאני אומר די דומה לשלנו גם מבחינת הסגנון וגם מבחינת ההרכב, זו קבוצה צעירה, בטוח שצפוי לנו משחק מאוד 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 קשה. אני לא רוצה לדבר על אלה שחסרים, דווקא במומנט מהסוג הזה צריכים לבוא השחקנים האחרים ולבוא ולתת מעצמם יותר, וכל אחד עם מאמץ קבוצתי גדול מהרגיל, ואני מקווה שאנחנו נוכל לנצל את הבית שלנו כדי לעשות תוצאה טובה ולהשיג איזשהו יתרון. אני חושב שזה לא נכון עכשיו לדבר, הרי קבוצת כדורגל בכל שנה, אני חושב שזה קורה בכל מקום בעולם, תמיד בסוף שנה שחקנים כאלה או אחרים עוזבים בגלל סיבות כאלה או אחרים או אחרות. אנחנו מצידנו הבאנו כמה שחקנים, ואם צריך, זה לא דבר פשוט, במכבי חיפה עושים מאמצים. כידוע לך, מכסת הזרים שלנו היא מלאה, מצד שני השוק הישראלי לא פשוט, אנחנו נמתין בסבלנות עד שאנחנו נוכל להביא שחקנים שיוכלו לקדם אותנו ולעשות את מכבי חיפה יותר חזקה. תראה, אתה לא מצפה שאני אבוא ואנחנו נדבר בתקשורת על דברים טקטיים כאלה או אחרים. שני השחקנים האלה הם שחקנים טובים, גם ורד וגם ממשה. אני חושב שוורד עושה עד עכשיו התקדמות גדולה מאוד. המשה התאקלם בצורה מהירה ביותר והוא נותן פירות. אני מנסה כל הזמן ללמד את השחקנים שלנו לא לשחק רק בעמדה אחת, כי כאשר באים לסוג כזה של משחקים באמת צריך לנצל את המהירות של השחקנים שלנו, אבל שחקנים צריכים לדעת לשחק בכמה עמדות, צד ימין, צד שמאל, מתחת, ואני מקווה מאוד ש... זה מה שיקרה. אני לא אוכל להגיד לך איך אנחנו מה, אבל באופן כללי שחקנים שלנו נדרשים לשחק בכמה עמדות. האמת היא מכל אימון ואימון אנחנו רואים ששיפור בין הבלמים. אני חושב שדברים צריכים לקחת זמן עד שיהיה חיבור גדול בין ההגנה. בוא לא נשכח שיש לנו הגנה די חדשה, ואי אפשר ביום יומיים, אתה יודע, להיות הגנה יציבה וחזקה. זה דברים שלוקחים זמן, ואני מאמין מאוד שבהמשך אנחנו נראה קבוצה יותר חזקה. אני רוצה דווקא לדבר על שני המשחקים. במשחק הראשון שלנו בבית נגד בורץ' היה לנו משחק טוב מאוד, שיכולנו לראות את כל התכונות הטובות שלנו, משחק מהיר, עשינו 5 גולים, שזה דבר מאוד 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 קשה. אם אנחנו מסתכלים על המשחק השני, באנו למשחק השני, הם התלפלו עלינו באגרסיביות מאוד מאוד גדולה, אנחנו התקשינו להניע כדור כמו שאנחנו יודעים, והיה לנו די קשה לפתח משחק מסודר. אבל מצד שני, גם במשחק בבורץ' הפקרנו 2 שערים, שזה לא דבר קל, כך שאם אני מסתכל על המשחק השני, אני חושב שאנחנו יכולים וצריכים לשחק יותר טוב בהגנה, ולא אגיד לך שזה תלוי בשוער או בשחקן הגנה כזה או אחר. אני חושב שאנחנו צריכים לשחק הגנה קבוצתית יותר טובה מאשר שיחקנו במשחק השני, ובטח להתנהל יותר נכון במצבים נייחים, שזה אחת הבעיות הגדולות. למרות שאנחנו עובדים ומתרגלים הרבה מאוד, אנחנו עשינו 2 גולים נגד בורץ בבית במצבים נייחים, מצד שני גם ספגנו פעמיים נגד הקבוצה מבורץ במצבים נייחים. אנחנו הבאנו את שרנוב כדי שבעמדה של השוער לא יהיה לנו בעיות. אני אמרתי את זה בעבר ואני חוזר עכשיו, כשאני אומר לא יהיו לנו בעיות, אז יש לנו את דודוביץ' שהוא שוער מצוין, היה ונשאר, גם אם הוא ספג 2 שערים שלא יש חלק בהם, אנחנו לא מאשימים אותו. אני חושב שבעמדה של השוער לא תהיה לנו בעיה, שרנוב הוא שוער מנוסה, בלי שום קשר להחלטה שלי. ודאי אתה לא מצפה שאני אפרסם היום את ההרכב, יש לנו עוד יום אחד, ואני בדרך כלל נוהג
קודם כל לפרסם את ההרכב בפני השחקנים, ואחר כך התקשורת. התקשורת מצידי יכולה לעשות ספקולציות, זה בסדר, אבל אנחנו נחכה שנודיע את זה בצורה מסודרת, ונמשיך הלאה. כן, אבל אמרתי קודם, כאשר שחקנים חסרים, שחקנים אחרים נדרשים למלא את החסר, ודווקא במשחקים מהסוג הזה, זה קרה, אני זוכר בעבר, כששחקנו בליגת אלופות בטורינו, כאשר שחקנים מאוד מאוד צעירים עלו לשחק, ועכשיו, כאשר בדלק כזה שגורם לשני שחקנים להיעדר ועוד שחקן אחד פצוע, אז באים שחקנים אחרים ויתנו יותר, והאחרים יעזרו יותר, ואני מקווה שאנחנו נדע להיות טובים ולעשות תוצאה טובה. קודם כל, אני תמיד מאמין. אני חושב שמכבי חיפה זה קבוצה גדולה, וקבוצה עם מחויבות. אני חושב שיש לנו שחקנים צעירים ורעבים שרוצים מאוד להצליח, ואני מקווה מאוד שאנחנו נעשה את זה. אני לא יודע אם אני אהיה קפטן. אתה פה מתוקף תפקידך כקפטן למחר. זה עדיין לא הוחלט. יש שחקן. עדיין לא? שום מה, מגיע בזכות עצמו לרעיון הזה, למסיבת עיתונאים הזאת. אז זהו, אז יש מאמן שהוא יקבע, ואם הוא יחליט שאני אהיה קפטן, אז אני חושב שיש לי אחריות גדולה מאוד, אני חושב שאני יודע לנהל את הקבוצה, ואני מקווה מאוד שאם אני אקבל את הסרט, אז אני אוכל להוביל אותם לניצחון במשחק הזה. אני אמרתי שאנחנו עושים מאמצים מאוד מאוד גדולים בגלל הנקודה שאמרת, שמכבי חיפה זו קבוצה שצריכה להתמודד במפעל של ליגת אלופות ובמפעלים אחרים, כולל הליגה. בוודאי שנכון לעכשיו הסגל הוא איכותי מאוד, אבל לא מספיק גדול, ואנחנו נעשה במסגרת המדיניות שלנו מאמצים גדולים להביא שחקנים, כאשר אנחנו נמצא שחקנים שיכולים לעזור לנו ולשדרג אותנו. אתמול הוא חזר להתאמן, הוא עדיין חש אי נוחות וקצת כאבים, היום יש עוד אימון אחד, מחר יש עוד אימון אחד, ואני מקווה שאני אהיה יותר חכם אחרי האימונים האלה. אמרנו לא פעם אחת שתאום בין שחקני הגנה, זה לא משנה, בלמים, מגינים, קשרים, בוודאי זה לוקח זמן. אנחנו עובדים מאוד מאוד קשה בעניין הזה כדי לשפר את הליקויים שהתגלו, ואנחנו לא מסתירים שום דבר. אני חושב שיכולנו לראות את זה בכל משחקי ההכנה, שמכבי חיפה היא בדרך כלל קבוצת הגנה טובה, היא קבוצה מאוד מאוד התקפית, אבל היא קבוצת הגנה טובה, אנחנו הוכחנו את זה בכל השנים האחרונות. גם בשנה שעברה היו לנו בעיות בהתחלה, ואחר כך זה התייצב והסתדר, והתייצבנו על הממוצע הנמוך של ספיגה, אני אומר. גם פה בעניין הזה תידרש עבודה קבוצתית, אחריות, כדי שנוכל להשתפר, אבל בוא לא נשכח התקפה, בוא נהיה טובים בהתקפה, כי אנחנו באמת קבוצת התקפה טובה.